שלום. אני אגון צ'לוקיאן, מדען שפנה בפומבי לראשי מעצמות העולם. ביידן, פוטין, שי ג'ינפינג. בפנייתי הקודמת, דיברתי על האיום הממשי שיחסל את כוכב הלכת שלנו ב10 השנים הבאות. והזהרתי כי לפנינו חלון של 5 עד 7 שנים רגועות יחסית כדי למנוע את האסון הפלנטרי הזה. עם זאת, מילותיי זכו להתעלמות. בשלב זה נותרו לנו רק 4 עד 6 שנים לפעול. לכן למרות חוסר המש של מנהיגי העולם, אנחנו יחד עם עמיתיי המדענים, החלטנו להמשיך ולפעול לטובת האנושות, מבלי להמתין לעזרה מהשלטונות. אך משהו השתנה לאחרונה, והמשימה שלנו בסכנה. לפני שאמשיך, הרשו לי להציג את עצמי שוב. אני איש מקצוע בדימוס למחצה, עם רקע ביטחוני לאומי. הבסיס שלי נבנה על השכלה משפטית בינלאומית מוצקה, ופיזיקת החלקיקים ממוסדות בינלאומיים מובילים. בתחילת הקריירה שלי שימשתי כאנליסט חקיקתי שהוצמד לוועדת הנשיא למדיניות שכר והשקעות בינלאומיות בבית הלבן, תחת הנשיאים ניקסון ופורד. וכן, היה לי הכבוד והזכות לעבוד גם עם קצ'ן קבינט של רייגן, וגם עם הבית הלבן של רייגן, שבו הייתי מעורב באופן הדוק עם יוזמת ההגנה האסטרטגית של רונלד רייגן. בסך הכל עבדתי ישירות עם 4 נשיאי ארצות הברית. במקרה שאתם סקרנים, אני כרגע לוביסט בגבעת הקפיטול, ואני חבר ב-TAG United States Geospatial Intelligence Foundation, חבר באיגוד הבינלאומי של מחנכי מודיעין, וחבר מייסד של קרן מודיעין אסנט. מלבד עבודה צמודה עם הארגונים המקצועיים הלעיל, אני עדיין עמית אורח לענייני ביטחון לאומי באוניברסיטת הרווארד. ובקשר לתחום המדע, האם תחליטו לחקור? בוודאי תשימו לב ששמי מוזכר כדין בכל 4 תכריכי הדוח של סן, על העיצוב הרעיוני של מאיץ חלקיקים מעגלי עתידי, אשר מגדיר את הפרמטרים של פיזיקת מתנגשים. בנוסף, אני משתתף במשימת נסע של נאס"א. במשך קריירתי, עסקתי במחקר מדעי המתמקד בניתוח של תהליכי שינוי אקלימי וגיאודינמי בכדור הארץ והשפעתם על התרבות האנושית. אני הולך לחשוף משהו שנסתר מעיני הציבור. זה נוגע לעתידה הקרוב של רוסיה, וכתוצאה מכך של העולם כולו. לכן, אני, אגון צ'לוקיאן, קורא לכל מי ששומע אותי, לעשות הכל כדי שהמסר שלי יהיה מועבר לאדון פוטין ולמקורביו במהירות האפשרית. אזרחי רוסיה, הפיצו את המילים שלי לכל אחד בארצכם. זהו מצב שאתם חייבים לדעת אותו. אדון פוטין, כבר פניתי בצורה פומבית לנשיאים. לא היו לי הרבה תקוות מאדון ביידן. הוא מושפע מדי מקולות אחרים, מכדי לשמוע את קולי. עם זאת, שמחתי על הרציונליות שלך, אדון פוטין. בהנחה שאתה אדם הגיוני ותשמע אותי, אבל זה לא קרה. אף אחד שפניתי אליו לא שמע אותי. לכן, לא התכוונתי להוציא פניות נוספות. עם זאת, לאחר מה ששמעתי ממך, אדון פוטין, בפורום ב-20 בפברואר 2024, אני לא יכול לשתוק. בפורום ציינת ששינויי האקלים הם הנושא הדחוף ביותר עבורך. אמרת שאתה מוכן לשתף פעולה עם מי שיכול לטפל בבעיה זו. הבהרת שאתה דואג למצבה של רוסיה. מילים יפות, אבל המעשים שלך מראים אחרת. מצד אחד, אתה מביע את נכונותך לשתף פעולה עם מי שיכול להאט את שינויי אקלים. אבל מצד שני, אתה רודף מדענים, שבמשך עשור האחרון, הודות לציוד הניסיוני שפיתחו, ריסנו את שינויי האקלים ברוסיה ומדינות מזרח אירופה. עצרת את עבודתם לא רק של חבריי המדענים, אלא גם של המתנדבים, שעזרו לנו המדענים, במשימה הקשה הזו, המאבק בשינויי האקלים. הרסת את הקהילה המדעית המלוכדת שלנו, ואת התקווה היחידה לכל האנושות.
אם במילים שלך על שיתוף פעולה, אתה מתכוון לפעולות כאלה, אז להיות חבר שלך אדון פוטין, זה די מפחיד. אני יודע שכסוכן של קג"ב לשעבר, אינך מתרשם ממילים. אתה מתייחס רק לעובדות. אז בוא נשוחח איתך בשפה שלך, בשפה של עובדות ברורות. נתחיל מזה שרוסיה היא אחת המדינות המהוות איום על העולם כולו. וכרגע אני לא מדבר על הגורם הפוליטי, אלא על גורם האקלים, על איום אמיתי. ועכשיו בזכותך, הבלתי נמנע. כפי שכולם יודעים, השטח של רוסיה, שאתה שולט בו, מתחמם כמעט פי 3 מהר יותר משאר העולם. עם זאת, כנראה שלא חשבת על זה. כמו כן, מדוע למרות העובדה הזאת, בעשור האחרון אירעו ברוסיה פחות אסונות, והם היו חלשים יותר מאלה שהתרחשו באזורים אחרים. מדענים מרחבי העולם, שאינם חלק מהקבוצה שלנו, תהו מדוע זה קורה, כיוון שזה סותר את חוקי הפיזיקה. זהו פרדוקס מובהק. אנומליה. מדוע, בזמן שהטמפרטורה עולה בצורה חריגה במדינה שלך, מקור מסוכן לעודף חום נמצא במדינה שלך, ובכל זאת מגמת תדירות ועוצמת האסונות מתגברת במדינות אחרות. ואך לא כאן, ברוסיה. מה גורם לזה? בנוסף לעליות הקיצוניות בטמפרטורה ולשינויים המהירים שלה, היינו מצפים לראות עלייה במהירות הרוח, אבל בניגוד לחוקי הפיזיקה, מהירות הרוח הממוצעת ירדה במקום לעלות, גם ברוסיה וגם במדינות מזרח אירופה. חלקם אפילו העריכו שהמדענים של ארצכם כל כך נבונים, שתחת הניהול הקפדני שלך, הם הצליחו ליצור משהו שיכול לעמוד באקלים. אבל הם טעו. אז מדוע? למרות כל גורמי הסיכון, הייתה לרוסיה תדירות נמוכה של אסונות. יש אולי לייחס זאת להתערבות אלוהית, ולהניח שרוסיה נהנתה מהגנה מיוחדת מאלוהים במשך עשור. עם זאת, אני יכול להעיד שהירידה בתדירות ובחומרת אסונות הטבע ברוסיה נבעה מהמאמצים של קבוצת המדענים שלנו, ומהציוד הניסיוני שהזכרתי קודם לכן. הוא היה נועד להקל על ההשפעה של האקלים, והותקן ברוסיה, שזו עתה כמקום הפגיע ביותר בעולם. בקרוב אציג כמה ראיות מדעיות התומכות ביעילות של ציוד זה. אבל ראשית, אני רוצה להסביר מדוע, לאחר 10 שנים של פעילות מוצלחת, המדענים, שהם חבריי ועמיתיי, אינם מסוגלים עוד להמשיך בעבודתם, ומדוע הציוד פורק והוצא מרוסיה. כדי להבין את הסיבות, יש לציין שהעבודה של קבוצת המדענים שלנו, שהמציאה את הציוד הזה, הייתה קשורה לפעילותו של ארגון בינלאומי, שמתנדביו עזרו לנו לבצע מחקר במשך למעלה מ2 עשורים. עם זאת, ב8 באוגוסט אסרת, וגירשת את הארגון הזה מרוסיה. הפעלת הטרור ורדיפה של מתנדבים רגילים שעזרו לנו מדענים, להגן על השטח שלך מפני אסונות, ובכך הביאו לך הטבות כלכליות אדירות, שלמרבה הצער אפילו לא ידעת עליהן, כפי שאני מבין כעת. כתוצאה מכך, הפעילות המדעית של הארגון שלנו בטריטוריה שלך הופסקה. לכן, ב10 באוגוסט, עמיתיי, כאזרחים שומרי חוק, הפסיקו את פעולת הציוד ברוסיה. אתה יודע, אדון פוטין, מעולם לא החשבתי אותך כחבר שלי, אנחנו נמצאים בשני הצדדים של בריקדה, למרות זאת, זיהיתי אותך כיריב ראוי. את הערכה האישית הזו פיתחתי במהלך שנות עבודתנו המשותפת עם אדון ילצין, כשעבדתי כמומחה כספים במועצה לסיוע כלכלי הדדי תחת משרד האוצר הרוסי, ואז נפגשנו באופן אישי. אדון פוטין, אחרי שגירשת את מי שהגן על המדינה שלך, על איזה כבוד אנחנו יכולים לדבר? כתוצאה מהפעולות חסרות המחשבה הללו, ארצך ומדינות מזרח אירופה שנופלות תחת הגנת הציוד הזה נותרו בלעדיה. ועכשיו זה ישפיע לא רק על השטח שלך, אלא על העולם כולו.
ואחרי כל זה אתה יוצא ואומר שאתה דואג לעתיד ארצך. ובכן, בוא נדבר על המדינה שלך, אדון פוטין. השבתת הציוד כבר השפיעה לרעה על רוסיה, וכבר גרמה לנזק כלכלי מורכב למדינה. לסוגיה זו, אחזור בהמשך. בהתחשב במגמה ההולכת וגוברת שהחלה להתבטא, אסונות הטבע יהפכו דחופים יותר ועוצמתיים יותר. ואתה בקרוב תהיה עד לזה. אסונות אלו יגרמו הרס עצום וסבל לאנשים. והיחיד שאחראי לכך בעיני אנשים, יהיה אתה אדון פוטין. בפנייה הקודמת שלי אליך לא שמעת אותי, אז תשמע אותי עכשיו. תקשיב לעצה של אדם חכם. במקומך לא הייתי רץ לנשיאות. שים לב להזהרה שלי. הסיר את מועמדותך ותפרוש לפנסיה, לפחות בכבוד מסוים. אם תעזוב עכשיו, אנשים בסופו של דבר בטעות הפושעת שלך, יאשימו את מי שיחליף אותך. כולם, אפילו אלה שמסורים לך לחלוטין ומוכנים למות עבורך עכשיו, יקללו אותך אחר כך. עזוב עכשיו, אחרת, אזרחי המדינה שלך, אלא כל העולם, יקללו אותך בסוף הקדנציה הבאה שלך. בקרוב, העולם ידע מי אחראי למה שכבר קורה ורק יתחזק. אז בואו נחזור לעיקר הפנייה שלי ולעובדות ברורות. במשך 10 שנים פעל ברוסיה ציוד ייחודי מיוחד, שהפחית את מספר אסונות הטבע והפחית את השלכותיהם הן עבור רוסיה והן עבור כמה מדינות במזרח אירופה שהיו באזור ההשפעה. עם זאת, נאלצנו להפסיק בדחיפות את פעולתו. כי ב8 באוגוסט 2023, הוכרזה פעילות הארגון שעימו מפתחי הציוד הזה שיתפו פעולה, כבלתי רצויה בשטח הרוסי. ב10 באוגוסט הפסקנו לחלוטין את פעולתו, והציוד עצמו הוצא מהארץ. כתוצאה מכך, האפקט המפצה שלו נפסק. כן, הציוד הזה עבד באופן לא רשמי, אבל זה העניק יתרונות עצומים למדינה שלך. כדי להדגים את קנה המידה של היתרונות שהוא הביא, אציג ניתוח השוואתי קצר. אני מבין היטב שעבורך, אדון פוטין, פוליטיקאי וסוכן קג"ב לשעבר, למילים אין משמעות, אבל העובדות מדברות בעד עצמן. לכן, אעבור לעובדות קונקרטיות. מעתה והלאה, אתייחס בכוונה לנתונים ממקורות נגישים לציבור, כדי שתושבי כדור הארץ יוכלו לאמת את אמיתות דבריי. בואו נשווה את הנתונים על תדירות אסונות הטבע ברוסיה במשך 3 עשורים. על פי המשרד הרוסי להגנה אזרחית, מצבי חירום וסיוע באסונות, ברוסיה במהלך 10 שנים, מ-1990 עד 1999, נרשמו 2,877 אסונות טבע גדולים שגרמו למצבי חירום. במשך העשור, מ-2000 עד 2009, אירעו 2,297 אסונות טבע. משנת 2010 עד 2021, כלומר במשך 11 שנים, המספר הרשום של מקרי חירום מאסונות טבע היה בסך הכל 939 בלבד, וזה פי 2 פחות מאשר בכל העשור הקודם. הרשו לי להזכיר לכם שהציוד פעל מאז 2013 והתחזק מאז 2014. בהקשר זה, שימו לב ש447 אירועים במשך 11 שנים, כלומר כמעט מחצית, התרחשו לפני 2013. ומ-2013 ועד 2021 כולל. כלומר, תוך 8 שנים, התרחשו רק 492 אסונות טבע.
תחשבו על זה, פחות מ-500 אסונות ב8 שנים. בעוד שבעשורים הקודמים היו כמעט 3,000 ב10 שנים. נתונים סטטיסטיים שפרסם המשרד למצבי חירום של רוסיה מלמדים כי בשנת 2022 התרחשו ברוסיה רק 78 אסונות טבע, שהם פי 2.5 פחות מהשנה הקודמת. אלו הן עובדות שאין עליהן עוררין, המעידות על כך שבשטחה של רוסיה, במהלך 10 שנים הקודמות ירדה תדירות אסונות הטבע בחדות. עובדה לירידה הזו באה לידי ביטוי גם בגרפים שערכו שירותי ניטור אחרים בעולם. אדון פוטין, האם אף אחד מהקהילה המדעית שלך לא התעניין בעובדה זו? האם אף אחד לא שם לב לפער הבולט הזה? תדירות אירועי הטבע הקיצוניים עולה בכל העולם ובמדינות אחרות, אך פוחתת ברוסיה. יתר על כן, לא ניתן להסביר ירידה זו על ידי תופעות אטמוספריות מחזוריות, ולא על ידי מערכת אל ניניו. לדוגמה, ניקח גרף שמראה את המגמה במספר אירועי מזג האוויר המסוכנים ברוסיה. הוא נערך על ידי סוכנות בלומברג, על סמך נתונים מהמרכז ההידרומטאורולוגי של רוסיה. בחרתי בגרף זה כדוגמה להמחשה, במטרה מסוימת. הגרף הזה צוטט במאמר של בלומברג, כדי להדגים את העלייה החזקה, כביכול, של אסונות טבע ברוסיה, מה שמטבע הדברים לא יכול היה שלא לגרום לי לחייך, כמו אני מניח, לכל נציג של המדע, מכיוון שלמעשה, הגרף הזה אינו מציג מגמת צמיחה עקבית. במבט מעמיק ניתן להבחין כי מגמת הצמיחה בגרף זה נמשכה עד 2013, 2014, ואז הגרף מצביע על התייצבות ברמה קבועה. המגמה הפכה לאופקית. הצמיחה פסקה והחלה להראות סימני ירידה. שימו לב שזה קרה בדיוק מאז 2014, כשהציוד שלנו התחיל לפעול במלוא העוצמה. קחו בחשבון את מגמת העלייה של אסונות האקלים בארצות הברית. כל אחד מהם גורם לנזק של יותר ממיליארד דולר. זאת הדוגמה לצמיחה, בעוד שגרף האסונות ברוסיה מראה התייצבות לאחר 2013, עם מגמת ירידה ניכרת לאחר 2014. כדי לבצע השוואה ויזואלית, נשתמש במסד הנתונים MDAT, שהוא מאגר מידע עולמי של אסונות טבע בעולם משנת 1900 ועד היום. MDAT מתעד אסונות טבע שיש להם לפחות אחד מהקריטריונים הבאים: 10 הרוגים, 100 פצועים, הכרזת מצב חירום, קריאה לסיוע בינלאומי. על פי מסד נתונים בינלאומי זה, מספר אסונות האקלים בעולם גדל במהירות. עם זאת, ברוסיה מספר אסונות האקלים הולך ופוחת מאז 2013. אני שואל אותך, איך ייתכן שהחריגה הבולטת הזאת תיעלם מעיניים? במיוחד בהתחשב בעובדה הידועה שהטמפרטורה ברוסיה גדלה כמעט פי 3 מהר יותר מאשר על פני כדור הארץ בכללותו. עליית הטמפרטורה השנתית הממוצעת ברוסיה במשך עשור, גדולה בכמעט 70% מאשר בשאר השטח היבשתי של כדור הארץ. חשוב להבין שכל 10 דרגת התחממות מעלה באופן דרמטי את הסבירות לאסונות קשים והרסניים. עלייה קיצונית כזו בטמפרטורות הייתה צריכה להשפיע בהכרח על מספר וחוזק של אסונות באזור זה. אני מניח שאנשים משכילים יבינו היטב שההבדל אחד בטמפרטורה צריך לגרום בהכרח למשקעים מוגברים, רוחות מואצות וביטויים אקלימיים קיצוניים אחרים. זהו חוקי הפיזיקה. אם הטמפרטורה במיקום מסוים מראה שינויים חדים, אז ההשפעות האקלימיות באזור זה אמורות להיות יותר מובהקות. האם לא היה מדען אחד בסביבתך שתהה מדוע, למרות עוצמת עליית הטמפרטורה,
לא נצפתה העוצמה המקבילה בצמיחת אסונות במשך עשור. למרות זאת, המרכז ההידרומטאורולוגי של רוסיה טוען שבשנים 2021 ו-2022 זוהתה מגמת ירידה במספר הימים עם רוחות חזקות ברוב רוסיה. כמו כן זוהתה הפחתה כללית במהירות הרוח הממוצעת. אם נשקול את הגרפים של כמות המשקעים ותופעות הידרומטאורולוגיות קיצוניות בשטחה של רוסיה, נבחין בהם את אותה מגמת ירידה ניכרת. מאז 2013, מספר האירועים הללו הולך ופוחת. ראוי לציין, כי אותה מגמה נצפית, הן בגרפים שנבנו על ידי שירותים מטאורולוגיים, והן בגרפים שנבנו על ידי חוקרים עצמאיים באמצעות נתונים פתוחים בשירותים סטטיסטיים בינלאומיים. בכל הגרפים הללו ניתן לראות את אותה מגמת ירידה מאז 2013 בערך. השוואה פשוטה של מספר אסונות הטבע ברוסיה ובמדינות אחרות במשך עשור מגלה דפוס ברור. מדינות בעלות שטח דומה או אפילו קטן בהרבה, חוו אסונות קשים ורבים יותר מרוסיה. אני מקווה שעכשיו לאנשים חכמים עולה כעת שאלה, איך יכולה להיות לרוסיה, מדינה עם שטח כה עצום, רמה נמוכה כל כך של אסונות בקנה מידה גדול? הרי השטח הנרחב של רוסיה מקיף כמה אזורים גיאוגרפיים, ואזורי טבע עם תנאים גיאולוגיים ואקלימיים מגוונים, מה שרק מגדיל את הסיכויים לתופעות ותהליכי טבע מסוכנים. רוב השטח היבשתי של המדינה, מעל 60%, מכוסה בפרמפרוסט, שעובר כעת הפשרה מהירה מלמטה. 50% מהמדינה נמצאת באזור הארקטי, שם מתרחשות תנודות הטמפרטורה הקיצוניות ביותר. רוסיה גובלת עם 12 ימים הנמצאים בשלושה אגני אוקיינוס, ויש בה כ-300 ערי געש, מתוכם כמעט 25% פעילים. גורמים אלה יוצרים את התנאים השליליים ביותר, שאמורים לגרום בהכרח למגמת עלייה של אסונות בתוך רוסיה. על פי כל חוקי הפיזיקה, רוסיה צריכה להיות עדה לאסון תכוף ואינטנסיבי יותר. עם זאת, היקף ומספר אסונות הטבע ברוסיה לא גדלו בעשור האחרון. ואלה עובדות אמיתיות וקונקרטיות. אדון פוטין, אלו ללא ספק תנאים נוחים מאוד לרווחת המדינה, נכון? עם זאת, תנאים כאלה היו רק עד 2023, או ליתר דיוק, עד ה-10 באוגוסט 2023, אז נאלצנו להשבית את הציוד, שהגן על המדינה שלך, וכמה מדינות במזרח אירופה שנכללות בגדר הציוד הניסיוני שלנו. הטעות שעשית, או ליתר דיוק, עשו הפקידים שמינית, כבר עלתה לרוסיה ביוקר. התכונן לשינויי אקלים שיהרסו את התקציב שלך באופן קטסטרופלי בעתיד הקרוב. ועכשיו תבין למה. ב3 בספטמבר 2023, אחד מהמתנדבים המכובדים שלנו, שפעילותו הוכרזה כבלתי רצויה בארץ שלך, יצא בהצהרה פומבית. הוא הצהיר כי לאחר השבתת הציוד ב-10 באוגוסט, העלייה במספר ובחומרת אסונות ברוסיה תלך במסלול טבעי ללא הקלה. המצב התפתח כפי שהיה מתפתח בהיעדר פעולת ציוד. בנוסף, צוין כי ניתן יהיה לראות בבירור, לתעד ולהעריך את העלייה בחוזק ובמספר האסונות כבר 3 חודשים לאחר כיבוי הציוד. והביטויים הבולטים ביותר יראו לאחר 6-9 חודשים. אדון פוטין, אם המדענים מסביבך באמת היו מתבוננים בקפידה באסונות, ומבחינים בדפוסים, הם היו מבחינים בהכרח שמאז אוגוסט 2023, נשברה לפתע כל המגמת היציבות אופקית היציבה. התדירות והעוצמה של אסונות קיצוניים ברוסיה קפץ באופן דרמטי. זה הפך בולט במיוחד בסתיו 2023,
בדיוק 3 חודשים לאחר מכן, כפי שהצהיר המתנדב המוערך שלנו. נזכור את סערת נובמבר, בטינה, שגרמה נזק עצום לחוף הים השחור ברוסיה ובמזרח אירופה כאחד. סערת כזו עם מהירות רוח וכמות המשקעים לא נראתה כבר יותר מ100 שנה. ומה לגבי השיטפונות יוצאי הדופן באזור פרימוריה באוגוסט 2023? מטאורולוגים טענו שכמות המשקעים וההצפות כאלה מעולם לא נצפו שם לפני כן. וזה בלי להזכיר את המספר החריג של סופות גשם ומשקעים, כולל גם שלגים, שפקדו את רוסיה בסתיו 2023 ובחורף 2023-2024, וגרמו נזק חמור לתשתיות. מגמה זו אושרה רשמית על ידי דבריו של המנהל המדעי של המרכז ההידרומטאורולוגי של רוסיה, שציין כי החורף של 2023-2024 היה המושלג ביותר בעשורים האחרונים. ככל שזה נראה פרדוקסלי, מתברר שבתוך עשור האחרון, הרוסים, תושבי מדינה הצפונית הקשה, איבדו את ההרגל לחיות בקור כה קיצוני, עם צפיפות כה גבוהה של שלג וסופות שלגים קשות. כעת הקהילה העולמית, כפי שאני חושד, עשויה לחוות קנאה מסוימת, שמעלה את השאלה המתבקשת. מה הייתה הסיבה לחקור את השפעת ציוד הניסיוני על השטח הרוסי? התשובה פשוטה. מכיוון שהשטח של רוסיה, ובפרט סיביר, בשל המבנה הגיאולוגי וההתחממות החריגה שלו מהר פי 3.7 משאר כדור הארץ, מהווה איום ענק על העולם כולו, כולל אותך ואת הקרמלין, אדון פוטין. לפיכך, הפעלת הציוד באזור גיאוגרפי זה הייתה מכוונת. וכפי שאתה כבר יודע, זה בלם את האיום במשך 10 שנים. ההבדל במצב האקלים ברוסיה לפני ואחרי השבתת הציוד ברור. הציוד זה למעשה הפחית את התדירות של אירועי טבע קיצוניים והקל על השפעותיהם הן על רוסיה והן על כמה מדינות במזרח אירופה. כמובן, כשאני מדבר על התועלת שזה מביא, אסור לי לאבד את הפן הכלכלי, כפי שהבטחתי. לפי המשרד הרוסי למצבי חירום, בשנת 2022, הנזק הכלכלי של אסונות טבע עבור רוסיה הסתכם ב7.2 מיליארד רובל. לפי שער החליפין של היום, מדובר בכ$80 מיליון. לעומת זאת, באמריקה ההפסדים מאסונות טבע ב-2022 הסתכמו ב$164 מיליארד. לפיכך, ההפסדים הכלכליים של רוסיה לשנת 2022 הם 0.05% מההפסדים בארצות הברית. מגמה דומה שוררה במשך כל העשור הקודם. במשך עשור, ההפסדים הכלכליים של רוסיה מאסונות טבע הסתכמו בקצת יותר מ$2 מיליארד, לפי שער החליפין. בעוד שבארצות הברית בעשור הזה, הנזק הסתכם ביותר מ$1 טריליון. השוו את זה, 2 מיליארד וטריליון. תחשבו על זה, במהלך אותן 10 שנים, רוסיה ספגה 0.2% מהנזק הכלכלי שהיה עליה להתמודד, באותו אופן, שבו התמודדו ארצות הברית ומדינות אחרות. יתר על כן, שטח של רוסיה גדול בכ-74% מזה של ארצות הברית, והוא ממוקם בתנאים טבעיים שליליים ביותר. גם הטמפרטורה ברוסיה עולה פי 2-3 מהר מהממוצע העולמי. במונחים פיזיים, ההפסדים הכלכליים ברוסיה היו צריכים להיות גדולים פי 2-3 מאשר בארצות הברית. כלומר, לא רק $1 טריליון, אלא לפחות 2, ואפילו $3 טריליון. עם זאת, כעת עקב השבתת הציוד, רוסיה החלה להתמודד ותמשיך להתמודד עם הפסדים כלכליים משמעותיים, הדומים לאלה של ארצות הברית או עולים עליהם. מגמה זו באה לידי ביטוי בצורה בולטת בסתיו 2023, כאשר סערה בודדת, בטינה, גרמה נזק כלכלי אדיר למדינה,
לפי הערכות השמרניות ביותר ב-42 מיליארד רובל, כלומר 462 מיליון דולר. נתון זה עולה על פי 6 מהפסד המצטבר מכל אסונות הטבע ב-2022. גודל ההפסדים הכלכליים מאסונות האקלים גודל עם כל עשור ברציפות, כפי שמעיד ניתוח גלובלי של דינמיקת הצמיחה. לדוגמה, בגרף ניתן לראות עלייה קטסטרופלית בהפסדים מ-2010 עד 2019. עם זאת, אם ננסה להציג את חלקה של רוסיה בהפסדים בעשור הזה, זה יהיה כל כך זניח עד שלא נוכל אפילו לראות אותו בקנה המידה של הגרף הזה. תחשבו על זה. זו מדינה ששטחה תופס שישית מהשטח של כדור הארץ. אני רוצה לציין שרוסיה בהחלט אינה מדינה שיכולה לשמש מודל ביחס לניטור גלוי וישר, אחר אסונות טבע בשטחיה והערכת הנזק הכלכלי מהם. עם זאת יש לציין שכאשר המומחים העצמאיים ערכו את חישוביהם ב10 השנים האחרונות, הם התבססו לרוב לא על עובדות, אלא על הנחות. אך למרות מספרם המוגזם של האסונות והנזק החומרי מהם ברוסיה, הנזק שחזו מומחים אלו עדיין היה קטן פי 10 מאשר במדינות אחרות עם אותה טריטוריה. יתר על כן, זה לא מתאם לדינמיקה האמיתית של צמיחת האסונות בעולם, כמו גם לדינמיקה של העלייה החריגה בטמפרטורה ברוסיה. לכן, הירידה במספר אסונות הטבע בקנה מידה גדול והפסדים ברוסיה במהלך 10 השנים האחרונות, היא עובדה בלתי ניתנת להפרחה. אבל אדון פוטין, התרחיש הזה לא יחזור על עצמו בעתיד. כדי להבין את הדינמיקה המינימלית של האופן שבו מגמת התחזקות של אסונות טבע, ובהתאם הפסדים מהם עבור רוסיה תתפתח בעתיד, נחזור על גרף הצמיחה של אסונות בעלות של מיליארדי דולרים בארצות הברית. ניתן לראות בבירור שהמגמה היא של צמיחה עולה ומואצת. יתרה מכך, זה כבר לא רק ליניארי, אלא יש סימנים של אקספוננט, שמעיד על קצב הגידול הגובר במספר האסונות, שכל אחת מהן עולה לארצות הברית יותר ממיליארד דולר. בהתחשב בכל הגורמים המחמירים, אלמלא הציוד שלנו, קצב הצמיחה של נטיית הגידול האסונות ברוסיה היה צריך להיות מהיר, לפחות כמו בארצות הברית. ואלה הערכות המינימליות. הרי התרחיש זה לא לוקח בחשבון שהטמפרטורה ברוסיה עולה כמעט פי 3 מהר יותר, כפי שאתה כבר יודע. המשמעות היא שניתן להכפיל את הדינמיקה הזו פי 3. כתוצאה מכך, המגמה של התגברות אסונות ברוסיה הייתה צריכה להיות, ותמשיך להיות, חזקה פי כמה מאשר בארצות הברית. ועכשיו לא רק אתה, אלא כל העולם יהיה עד לזה. אדון פוטין, התועלת הכלכלית, שהארגון שלנו שגורש על ידך מרוסיה, אך הקים את הציוד הניסיוני וסיפק רווח כלכלי אדיר למדינתך, לא תהיה יותר. לכן, בהתחשב במגמת הגידול המהיר של מספר אסונות בעולם, אנו יכולים לקבוע בוודאות, כי רוסיה נמצאת כעת, ותמשיך לסבול מנזקים כלכליים חמורים בשנים שלאחר מכן, עקב החמרה בתנאים האקלימיים והגיאודינמיים במדינתך. אני מודאג מאוד מההשלכות של השבתת הציוד הזה לא מנקודת המבט של העתיד הכלכלי או המדיני של רוסיה. הדאגה שלי נוגעת לסיביר, כי השטח הזה מהווה כעת איום על העולם כולו. בהיעדר גורם מפצה, המצב שם יחמיר משמעותית. הרי ציוד זה לא רק השפיע על תנאים אטמוספריים ותהליכים הידרומטאורולוגיים, אלא גם תרם בעקיפין להפחתת הדינמיקה של התפתחות סיכונים גיאופיזיים בשטחים שכיסה, כולל סיביר. עם זאת, אפקט הבלימה הזה נעלם כעת.
מה זה אומר מנקודת מבט מדעית לגורל רוסיה והעולם? כדי לענות על שאלה זו, חיוני לשקול את חומרת המצב שבו כוכב הלכת שלנו נמצא כעת. שינויי אקלים קטסטרופליים על פני כדור הארץ שלנו מתרחשים באופן מחזורי, אחת ל-12,000 שנה, והיום אנו חיים בדיוק בתקופה מחזורית כזו, שבה השפעה קוסמית חיצונית מוסיפה אנרגיה נוספת לליבה של הפלנטה שלנו. זה מוביל לפעילות מגמתית מוגברת, אסונות טבע, הפעלת תהליכים אנדוגניים, הפשרת קרחונים מואצת, ועלייה אקספוננציאלית בפעילות סייסמית וגעשית. אני רוצה להזכיר לכם שחלק ניכר מרוסיה נמצא בתוך החוג הארקטי, כולל חלק ניכר מסיביר. בדיוק שם מתרחשת התחממות שוברת שיאים, המונעת על ידי תהליכים אנדוגניים, וקצב ההתחממות הזה מואץ במהירות. חום כבר מצטבר מתחת לסיביר בשכבות העליונות של מעטפת, והקרום הליטוספרי דק מתחיל להימס על ידי המאגמה. באזורים שונים של הקוטב הצפוני, מדענים ממשלחות שונות, ללא קשר זה בזה, כבר רושמים עלייה בזרמים תרמיים תת-קרקעיים, עלייה בזרימת החום והופעת חריגות טרמיות, נקודות חמות. הם מציינים את העמסה המואצת של קרקע הקפואה של קרקעית האוקיינוס, את הפשרת הקרחונים מלמטה, את העמסה התחתונה של קרקע הקפואה הסיבירית, והיווצרות והתפשטות של מחצ'י מתאן באזורים שבהם זרימת החום גוברת. מספר רעידות האדמה בסיביר גדל באופן משמעותי וימשיך לגדול. בנוסף, מדענים סינים תיעדו שמוליכות חשמלית במעטפת שמתחת לסיביר בעומקים של 400 עד 900 קילומטר, גבוהה משמעותית מהמוליכות הממוצעת ברחבי העולם. כל העובדות הללו מצביעות על הפעלה הולכת וגוברת של מעמקי סיביר, שעלולה להוביל לאסון אדיר וגדול. לנו כאנושות נותר מעט מאוד זמן, כשאנחנו עדיין יכולים לעשות משהו, ואיכשהו להבטיח את עתידנו. נותרו לנו לא יותר מ4 עד 6 שנים רגועות יחסית. מדוע אנו מצהירים על מסגרת זמן כה קצרה? כי המצב על הפלנטה עכשיו הרבה יותר גרוע מאשר בכל ההיסטוריה שלה. במהלך מחזורים קודמים, חלק מהאנרגיה העודפת מהמעמקים נפלטה דרך האוקיינוס, ובזכות זה, החיים נשמרו על הפלנטה. אבל כעת, כל נפח האוקיינוס העולמי חדור בננו-פלסטיק, מה שמפחית את המוליכות התרמית שלו. מאז 1950, כל הפלסטיק שיצרנו על פני כדור הארץ הגיע בסופו של דבר לאוקיינוס, שם הוא מסתכם כיום בין 75 ל-200 מיליון טון. שטח איי הפלסטיק על פני האוקיינוס שווה לשטחן של ארצות הברית ואוסטרליה, אך זהו רק 1% מהפלסטיק. בינתיים, 99% מהפלסטיק, בצורה של ננו-פלסטיק, נמצא כמעט בכל מולקולה של מי האוקיינוס לאורך כל העומק, מה שמשבש באופן משמעותי את המוליכות הטרמית של האוקיינוס. ההוכחה לבלתי הפיך של הרס האוקיינוס היא המוות הסופי של שוניות האלמוגים, אורגניזמים תת-מימיים ענקיים שהתקיימו מאות אלפי שנים. כיום, האוקיינוס מתחמם בקצב חסר תקדים. נתונים מדעיים מזעזעים של טמפרטורות האוקיינוסים בשנים 2023 ו-2024 עלו על כל דגמי התחזית הקיימים מלבד שלנו. ואין שום אינדיקציה שתהליך זה יתהפך. לפיכך, עקב השפעה אנתרופוגנית, האוקיינוס מפסיק למלא את תפקידו של מוליכות תרמית, והחום נשאר נעול במעמקים, מה שמגביר את הפעילות המאגמתית על פני כדור הארץ כולו. תנאים הרסניים אלה יוצרים את התנאים המוקדמים לאסון עולמי פלנטרי, שכמותו כדור הארץ מעולם לא ראה. אך אנו, האנושות המודרנית, צפויים להיות עדים לזה. אדון פוטין, המידע ששמעת, ראיה בלתי ניתנת להפרחה המבוססת על עובדות אמיתיות. אם תתקשה להבין נתונים כאלה,
הייתי ממליץ לך לפנות למשאבים העומדים לרשותך, מהאקדמיה הרוסית למדעים, לצורך הבהרה תמציתית. כיום, יש צורך דחוף לשנות מדיניות ורטוריקה בנוגע לשינויי האקלים והגיאודינמיים על פני כדור הארץ, שכן תהליכים המאיימים מואצים בקצב מהיר. השוו את מצבו של האוקיינוס, לפני עשור, לפני שנתיים, לפני שנה, ועכשיו ב-2024. והחשבו כמה זמן נשאר למין האנושי. אנו מבזבזים זמן בוויכוחים על הגורמים לשינויי האקלים. במקום לחלוק על הנושא, עלינו לשתף פעולה ולחפש פתרון. בסופו של דבר, האחריות מוטלת על בני האדם בלבד. הכרחי לפוליטיקאים, במיוחד במדינות הסובייטיות לשעבר, לשנות את יחסם לאנשים, במיוחד למדענים ומתנדבים המסייעים להם, ולהתנער מהמנהגים הסובייטיים המזיקים ביותר בהקשר זה. האין זה מקובל, להעניש ולרדוף את מי שמביא תועלת רבה לא רק למדינותיהם, אלא לכל המין האנושי בכלל. בנוסף, חיוני להכיר בכך שלא ניתן להשתמש בנושאי אקלים למטרות רווח ודיבידנדים פוליטיים. כיום, האקלים והאג'נדה הגיאודינמית חייבים להיות בראש סדר העדיפויות, אם אנו כאנושות רוצים לשרוד לפחות את 10 השנים הבאות. מה שמוטל בספק, בהתחשב בגידול האקספוננציאלי של איומי האקלים, שעלולים להוביל לתוצאות בלתי צפויות וקטסטרופליות. הגיע הזמן להפסיק להרוויח ולבנות קריירות פוליטיות בנושא האקלים, כאשר קיומם של כולם, אני מדגיש, של כולם, עומד על הפרק. אחרת, אנו באמת נחזור על גורלו של מרס, שפעם היה חי אבל איבד את האטמוספירה ואת המים שלו. ילדים שנולדו היום, אולי לא יוכלו לדעת מהו בית ספר, כי הם פשוט לא יצליחו להגיע לגיל הזה, בגלל התעצמותן של אסונות אקלימיים וגיאודינמיים בארצם, בעיר שלהם, ברחוב שלהם. מרווח הביטחון של הפלנטה שלנו מוצא. והעובדה שמדענים, שהגיעו למספר התקדמויות בדרך לפתרון בעיה זו, עמיתיי וחבריי, מוגבלים בפעילותם, נרדפים, ונאלצים להשבית את ציוד הניסיוני שלהם. כל זה מחמיר מאוד את המצב, בו אנו האנושות נמצאים, ומביא את האסון אפילו מהר יותר. אדון פוטין, אני מאמין שהעובדות שסיפקתי מספיקות, כדי לעזור לך לראות עד כמה טעות קטלנית עשית, ברדיפת מדענים מצוינים במדינתך. עמיתיי השקיעו עשרות שנים מחייהם במחקר. בזכותם במשך 10 שנים מדינה שלך הרוויחה מאוד, יחד עם כמה מדינות במזרח אירופה, שהושפעו גם מהציוד הניסיוני שלנו. עשינו כל מה שתלוי בנו, כל מה שיכולנו, ושתזכור, עשינו את זה בלי תמיכה, בלי מימון, ועדיין הצלחנו להגיע לתוצאות מצוינות. ובמקום הכרת תודה, הרסת את הקהילה המדעית שלנו, ורדפת את המתנדבים שעזרו לנו. אתה תרמת לכך, שאנשיך השפיעו על הפוליטיקאים במדינה השכנה, שם נפתחו תיקים פליליים נגד מתנדבים ומשתתפים שלנו, האנשים הטובים והראויים ביותר. אנשים אלה סבלו מטרור אמיתי, חיפושים, רדיפות, השפלה. למה הגיע להם יחס כזה? האם זה כי בזכות העבודה שלנו היית מוגן במשך עשור, וחווית הרבה פחות נזקים מאסונות? בהתחלה הפקידים שלך, אדון פוטין, עשו הכל כדי להשמיץ, להכפיש וליצור מוניטין שלילי ושקרי לארגון שלנו. זה כולל את הניסיונות ביוזמתך, ליצור תמונה שלילית שלנו בעולם הדמוקרטי החופשי, שבו אנשיך משפיעים בכוונה גם על דעתם של פוליטיקאים, ויוצרים באופן מלאכותי יחס שלילי כלפי הארגון שלנו. בשביל מה? לאיזו מטרה? כדי שחלק מהפקידים הממונים שלך יקבלו קידום, יבלטו בהישגים, ויקבלו פרס ייחודי חדש.
האם זה המחיר לעתידה של רוסיה? האם זה המחיר לביטחונם של מיליוני אנשים, שבמקום הגנתם הקודמת, יתמודדו כעת עם אסונות טבע חסרי תקדים באזורים ובערים שלהם? אני יכול לומר, מה המחיר לעתידה של רוסיה? המחיר לעתידה של רוסיה הוא מדליה מזויפת על חזהו של פקיד מזויף, שאותו מינית במיוחד לתפקיד הזה דווקא אתה, אדון פוטין. ושיר ההלל המזויף, אתה ראוי, ממקהלת אנשים מזויפים, ששרים לי פקיד מזויף תוך מתן מדליה מזויפת. זה כל המחיר של רוסיה, ושלך כמנהיג, אדון פוטין. ולכן ארשה לעצמי להזכיר לך את עצתי. אם שמרת על שפיותך ועל דתך הרציונלית, אל תתמודד בבחירות הקרובות. קוראים לך, רב המן הגדול של העולם הזה. אבל עכשיו אתה מוצא את עצמך בקיפאון, שאליו הפקידים שלך הביאו אותך, אלה שבטחת בהם, ושמינית לתפקידים אחראיים. אתה הופך להיות בן ערובה למצב שלך, ולמעשיך הלא שקולים. בכל תרחיש, אנשים יקללו דווקא אותך. גם אם נצליח להציל את כוכב הלכת שלנו מאסון כמעט בלתי נמנע, ללא כל תמיכה, אני מדגיש, ללא מימון, ובתוך רדיפה מוחלטת, אז אנשים במדינתך עדיין יסבלו סבל כה גדול מאסונות אקלים, עד שהם יקללו ללא סוף את מי שאחראי לכל הצרות הללו. אם קבוצה של מדענים ומתנדבים תיכשל במשימתנו, אם לא נצליח להשיג תמיכה ומימון, ואם לא נמצא דרך לעצור את האסון הפלנטרי, העולם נדון. ובייסורים האחרונים, לא רק כל אזרח במדינה שלך, אלא גם כל בני האדם בעולם הזה, עד נשימתם האחרונה יקללו אותך, אפילו אחרי שתמות. למרות שלא אתה באופן אישי היית אחראי לאסון, אלא אלה שהענקת להם את הכוח. אני לא יודע אם זה היה בידיעתך או לא, אבל אלה היו האנשים שאתה מינית. ואתה נושא באחריות מלאה למעשיהם ולמה שהם עשו. תאמין לי, אנשים בכל העולם ידעו מי באמת אחראי למוות של המין האנושי. וכשהם ימותו, הקללות שלהם יפנו דווקא אליך, אדון פוטין. לכן תשמע אותי, אדון פוטין. עזוב עכשיו, ואנשים יכבדו אותך. עזוב עכשיו, ואנשים ישכחו ממה שעשית, כי בקרוב מאוד יהיו להם בעיות דחופות יותר. עזוב עכשיו, ותשמור את הזיכרון של עצמך כרב המן הגדול. זו ההזדמנות היחידה שלך להציל את פניך וכבודך. הייתי ממליץ לך בחום לקחת את ההזדמנות הזו עכשיו. עם זאת אני מבין היטב, שלא תנקוט בצעד זה. כוח אישי יקר לך הרבה יותר מחייהם של מיליארדי אנשים.